כאן דיוויד דד גוסט. אוקיי, בקיצור. אריק זורגיני! קוקי מן! אוקיי, הבנו. עכשיו אנחנו משחקים דיאבלה. כן, עכשיו אני אשים את המצלמה לקרבה גבוהה. אומייגאד, אני רואה אותם. אוקיי. אני מקווה שאתם רואים. לא, הם לא רואים כלום. אוקיי, הם רואים. יאללה, תסגור. זה הקוקימן. טוב, עכשיו נראה את הדמויות שלנו, יאללה. אריק, ראינו את הקוקימן. זה... מה? איך אני שולט בדמות שלך? תביא! שהחלפנו בשלטים. זה הדמות של... זה, דד גוסט. אני הדד גוסט, what the fuck. הוא באמת גוסט, טוב. הוא דימון הנטר, לא גוסט. תעשה בי! שנייה. מה זה בי? אני מכוון את המצלמה. בלי לך! המצלמה נפלה, המצלמה נפלה. קח, תחזיק אריק, תעשה את זה. שנייה, הטלפון שלי, המצלמה קצת נפתחה. אומייגאד, זהו. שים את המצלמה איכשהו ברגליים איך שעשית. יש שם איזה משהו. אוקיי חבר'ה, אתם לא תבינו כלום בינתיים בזמן שאני מתכנן את המצלמה, איך שאתם תראו. דיוויד אסוף מפה. אוקיי, סבבה, מישהו לחץ פה על ה-X באמצע. והנה אני, אתם רואים, אני וויץ' דוקטור, הכי מכוער. אתה מראה את הגב שלך. אני יודע, עם התחת היפה שלו. שיש לו שם איזה טוב, יאללה, בואו נצא מפה. אז היום אנחנו משחקים דיאבלו 3. אתם רואים על המסך. אכלתי רגע, גלידה. אייסקרים! לא, אין לנו שום דבר שאתה צריך. שום דבר. טוב, יאללה, נצא מפה. בקיצור, הקוקימן. הרגע ביקש ממנו משהו בשביל הקוקימן. בקיצור, אני הקוקימן, אני השחקן שמתפש את העיגול הירוק. אני הצבע כחול. הוא השליש. דד גוסט הוא עם העיגול הכחול. דד גוסט הוא דיוויד, אתם יודעים, מכירים אותו, הוא עשה כבר כמה סרטונים, הוא הופיע בהם. אתם לא רואים כלום? אני צבע כחול, אני מסמן לכם. הנה, אני צבע כחול. רואים? אני ירוק. קוקימן. ואני אריק זורג, אני הכתום, רואים? סבבה? בואו הנה, בואו אל הדגלים. כל אחד ילך על הדגל שלו, עכשיו. לא, רגע, אני רוצה למכור בו. לא, שנייה, מהר. אבל הסרטון, אנחנו עושים סרטון. אבל הרגע זה סרטון, הרגע הגדול שעוד לא עשיתי אף פעם בסרטון. כל אחד על הדגל שלו. זה, אריק. אוקיי. קרב על הדגל שלך. כל אחד מראה את הדגל שלו, או שמסתובבים מסביבו? לא, קודם אני, ואז כל הטרוריסטה, what the fuck. ספדו what the fuck. כן, אבל... כן, תכף. לא, זה לא בסדר. תאכל! אני הולך לאכול. יאללה, מי לחץ על הדגל שלו? זה הדגל שלי, לא רגע, זה לא הדגל שלי, זה הדגל שלי. הדגל שלי הכי יפה, רואים? הכי קול! הכי קול! הדגל הכי קול! תודה. כן, הדגל הכי קול, כן, בטח. תסתכלו את המכוער. אתה כבר יכול לאכול. תראו! לא, הוא לא סיים את המנה השנייה! תראו איזה גלידה! אתם לא רואים כלום, נכון? גלידה, תראה את המשחק, אף אחד לא רוצה לראות את הגלידה. בסדר, הנה, תראו, achievement. הנה הדגל. מי? זה הדגל הכי יפה. לא נכון, זה הדגל הכי מכוער. רגע. טוב, נו, מה זה משנה? יאללה. אולי אין את הדגל שלו. איפה אני? אני בשלך, אריק. איפה אני? זהו, אני כאן.
אוהב להציג. תראה את הדגל שלך, יא קוסימו. ככה אתה קורא זה הדגל שלי. הדגל הכי מכוער. מבינים? בשבילי זה הדגל הדרקונים הכי טוב. שטה! טוב, אז יאללה. אני הולך למכור, זהו. לשאול. יאללה, חבר'ה, נראה אתכם אחר כך. עוד מעט. יאללה. תביא. טוב, בזמן זה... בואו יא חבר'ה! נו בואו כבר! בסדר, אני בא. לחבר שלי יש היום יום הולדת, אז אבא שלי. הגלון. אחלה של נרות בתוך כדורי שלג. איזה כדורי שלג? כדורי שוקולד. אשכרה מצלם את זה ליוטיוב. אתה אשכרה מצלם את זה ליוטיוב? כן. למה? קוקימן. מה הקטע שלך בקוקים? אני עושה סרטונים ליוטיוב. מה אכפת לך? Да, последнюю вещь, которую я хочу сделать по байт, это поставить шведскую стенку, такой Да, на вон он стена, там с турником и все, тогда я сразу. מה אתה מתבייש? שזה... אני מצלם את הפרצוף שלך מקרוב. אומייגאד, אריק פוץ! אומייגאד! קח את המצלמה ולך, שים אותה במקום ותתחיל לשחק לעזאזל. בזמן שאני אוכל גלידה ומשחק. גם. גלידה. אני מקווה שמהמקום הזה שומעים אותי. רגע, אני אלך שנייה, אני אלך צ'ס. יש לי שם כזה רזרבי, יש לי שם מלא כאלה רזרבי. אוקיי. חכה! אני רוצה למכור! לא, אני עוד לא סיימתי. ותפסיקו לזיין את המוח, יאללה. אוקיי. טופו. זה לא נשים של אף אחד מאיתנו, זה יקר את הדבר הזה. טוב, נו יאללה, תביא כבר למכור! תביא כבר למכור. אתה יודע, זה לתקן. זה משהו, זה... יש לך כמה דברים שמתחילים להישמר, אז תתקן אותם. כן, לא, זה עולה אחד, אז לא נראה לי שזה ממש קריטי. אוי, יש לי קיפאון מוח. טוב חבר'ה, תביאו לדיוויד קאמנס אם אתם אוהבים דיאבולו ואם אתם אוהבים את הסרטונים שלו. אם אתם לא עושים לי לייק וסאסקרייב, אני עכשיו רוצח את אני רוצח עכשיו אותי ואת חברת דיאבולו. אתה נראה כמו רוח רפאים. ובסוף אם אתם לא תקנו לייק וסאסקרייב, אני אוכל את הגלידה הזאת. טוב, מה אני אוכל? הוא גם ככה אוכל אותו, אז 6. בש. אוקיי, יאללה, בואו. נו תביא למכור כבר! כמה אתה מזיין את המוח, נו? הנה. תודה לאל. זהו. Like and subscribe. אוקיי, ביי ביי. ביי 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 ביי. תשאיר אחד למקרה חירום. 54 תשאיר. את ה... לא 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 לא. יאל, מה עשיתי? אתה יכול בבייבק. וואלה. בייבק. זהו. רגע, מה אני עושה? רגע, אוקיי, זהו. את זה אני יכול להשאיר כי זה מביא לי משהו. ואת השאר תמכור. לא, לא. עכשיו תביאו לי גם למכור. אם יש לי משהו. קור.
אומייגאד! מה עשיתם? רואים את הדבר הזה? זה ברוסית. אומייגאד. יאללה שעשינו משהו. אני לא שם כלום. יש פה סאונד כאילו מישהו משתין. כאילו יש פה אקווריום. באמת יש פה אקווריום, אני הולך להראות לך. Давайте перечаем, может еще какая-то? במצלמה שלך לא רואים כלום, אתם רואים משהו מוזר שוחה? זה דגים. Давай, я чувствую, что הם בני חודשיים. Да, вот как-то хорошо, я вообще даже не пьяная. Немиров это Ходишь. вещь, честно, за Немиров все деликатное. Ладно, я не пью это, но это как бы идет довольно деликатно. Напомните, врача, я пошла. יש שם 4, אבל הראיתי לכם רק אחד, אז... You know? Нет, shit. חברי סרוקי. לא נראה שהצופים מבינים רוסית. אוקיי, מדבר. יאללה. אבל אם אתה רוצה לדבר אנגלית. Fuck you, motherfucker. If you know Diablo 3, it's the best game. The best game. Oh my god, הוא עושה את המהלך של סקורפיון. תעשה את זה שוב. איך עשית את זה? מה עשית? וואי? תעשה וואי. Get over here. Oh my god, זה get over here. Me Mortal Kombat Scorpion. If you want. אומייגאד, למה אתה לא משתמש בוואי? קיצור, מה רצינו להגיד? Get over here! זה מצלם? יפ. אתה בטוח 12. אדיר, אבל 12 דקות. פעם ראשונה שלי. של וידאו כל כך ארוך. אוי, רק מתחילים אותם, סורי. טוב, לאן הולכים? הם ילדים פתאום זה. יאללה בואו, אני לא בטוח לאן הולכים, אבל... רגע, לאן באמת הולכים? כל כך הרבה דברים. הבא ענקית, אה? זה לא נראה כמו מפק. כן. ואנחנו יכולים להמשיך ככה לעשות את המפה, אה? רגע, יש לי רעיון. עדיין יש שם משהו. אתם יכולים להביא לי כדור שוקולד? איזה? צבעוני קוקוס. צבעוני. שנייה. שלי. שלנו. כדור קוקוס צבעוני. אני משחק הרבה משחקים דיסני אינפיניטי סקיילנדרס, אז... לא משנה איזה משחק, רק תאמרו לו, הוא יכול לשחק, ואפילו טוב. Gears of War, Skylanders, Disney Infinity, Diablo 3, קוקימן. לא, לא אני. זה אריק זורק. לא, אריק זורק זה שמחזיק עכשיו במצלמה. אז זה שיושב ליד אריק זורק זה הקוקימן. אריק זורק יכול... נו נכון. כן, Gears of War, הלו. קוקימן יכול לשחק ממש טוב במיינקראפט. נכון, רק במיינקראפט. זה אחד המשחקים הכי טובים. גם בספור אני יכול לשחק ובפורטה. זה יפה. יותר טוב ממישהו. אני יכול לשחק בג'אסט קלאוס, בסיריוס סם, ועוד איזשהו משחק. קיצור, הרבה משחקים סיריוס.